והיא חייבת דחוף מקלחת, אז אמרתי, למה שלא נעשה לזה סרטון? נכון? אכלתי אותה. אני תמיד בהתחלה מביאה לה חטיף לתחושה טובה, אחרת היא לא זורמת. מואנה, ספין, כלבה טובה. שפן, כלבה טובה תותי. יש מחונכות כאלה. שרפת אותה. בואו נעבור למקלחת. הלכתי לחנות חיות וקניתי את השמפו הזה ותראו יש עליו ציור של מואנה. בת בהלם. עושים מים פושרים. מי שמה על מים פושרים כזה חמימים כדי שלא יהיה לה קר ולא יהיה לה חם? הגיע הזמן להכניס את הנקניקיה לסיר. יאללה בואי. וואי, איזה מים נעימים. יואו, תראו כמה לכלוך יוצא לה. כאילו לא מקלחת אותה לעתים קרובות, אבל היא באמת ממש מלוכלכת, סבבה. נכון קיקי? מה סבבה, תביא חטיף. זה לא כזה נורא. השמפו. אני חייבת לעוף מפה. וואי, ריח טוב. יאללה ביי. לא, היא פשוט קפה. אך איזה יד חמודה. שלום, הלך כיף? כיף כיף, צריכה להתחפף. יופי. ואנחנו עוברים לשלב הקשה ביותר, והוא הייבוש. שלום, התחת החמוד הזה. יפה. היא עומדת, מה זה? בואו לסלון כי המקום הזה לא עושה לה טוב. אז אני מביאה לה עכשיו חטיף כזה, זה כאילו טוב כזה לבריאות הפה, זה בצורה של מברשת שיניים. טוב, עברתי לפה כי היא בשיגעון. תירגעי. בואי נסיים את שגרת המקלחת. אני אומרת לך. אני אומרת לך. אני שמה כזה שזה כמו דאודורנט בושם כזה לכלבים. תקשיבו, יש לזה ריח טוב, כאילו אני הייתי שמה לגמרי מחומרים טבעיים, אז זה טוב. טוב, היא תמיד נבלת מזה, אז אני מחזיקה אותה. זהו, 2 שפריצים. נסיים בסוודר. שלום. ככה וככה. וואו, זה יפה. וזהו, יש לכם נקניקיה מוכנה. ביי ביי.